הכל אנחנו די לבד, נכון שלא כולנו למלבד, אבל אני בכל זאת מאוהב, אז הלאה. בסך הכל רציתי לברך, הבטיחו לי לשוק ועל ירך, אבל אני בכל זאת אברך, גם הלאה. הלאה, ימי כקדם, הלאה, שירי מולדת, הלאה, אדמה מועדת, והמדינה
אני גבריאל בן נעים, בן גיל 23, אני צרפתי עולה חדש, באתי לארץ כדי להתגייס, התנדבתי בצבא, אני נפצעתי בצוק איתן. גבריאל בן נעים הובהל במסוק במצב קשה לבית החולים סורוקה לפני יומיים. מה אני זוכר זה? ראיתי אור גדול, ופתאום שמעתי בום, ונפלתי בום גדול. איזה טיל, לא יודע משהו. עכשיו כואב לי הראש, גב לקף חיגל, קצת קשה ללכת, אבל עדיין אני בסדר. כיף לי להיות חי, אתה מבין? אני הייתי בצרפת, והייתי בבית והסתכלתי טלוויזיה, וראיתי כל החיילים מצה"ל בשטח, מחכים את הכניסה או לא. אז חשבתי, גבריאל, תקשיב, זה לא פייר. אתה גם יהודי, ישראל זה גם הבית שלך, זה גם המדינה שלך. אתה גם צריך לעשות משהו. אז הייתי באתר של צה"ל, וראיתי שאני יכול להתנדב. והיית יכול להיות קרבי, חייל רגיל, כמו כולם, אבל ההבדל שיש לך מבטא. עמית בירנבאום היה חבר טוב שלי, אחד מהחבר הכי טוב שלי בטירונים. היינו באותו כיתה, פשוט במיטה ככה, ביחד, כל הטירונים. במהלך ההכשרה הבנתי שלגבריאל אין לו בית לחזור אליו, הוא חייל בודד. ויום אחד אמרתי להורים שאני מביא חבר הביתה, והוא הגיע לפה. החברים שלי התאהבו בו, הוא התאהב בחברים שלי, במשפחה, ומאז הוא כמו בן בית אצלנו. לפעמים הייתי בא לעשות שבת אצל משפחה של עמית. הם דתיים. אז שבאתי, לא הייתי מהפלאפון כל הזמן, לא הייתי מסתכל טלוויזיה. וזה משהו טוב, אתה מבין שפתאום אתה מדבר פשוט. ההורים, ורד ויואל, הם דואגים לך כמו ההורים שלך. כאילו אתה מרגיש בבית בלי... אתה לא מתבייש. בהתחלה אתה מתבייש, אתה יודע, תיקח זה, לא רוצה, תודה. לא, מה פתאום, כך, זהו, כך. בסוף אתה מרגיש בבית, זהו. הייתי פה ביום עצמאות שעברה, זה היה יום עצמאות ראשון בישראל, והייתי ביד בנימין, והיה טקס, והם עשו איזה, כמו בתיאטרון וזה, זה היה כיף. גבריאל היה חייל ממש משקיען, מורעל, ראית שיש אידיאלים שמניעים אותו. בסוף המסלול הוא קיבל מצטיין פלוגתי והמח"ט העניק לו את הכומתה. מצטיין פלוגתי, גבריאל בן נעים. תקופה קצרה אחרי הטקס התחיל מבצע צוק איתן. הגדוד שלנו נכנס לסג'איה, הייתה אווירה מיוחדת. למה באת? למה התגייסתי? אני הבנתי שעכשיו אני הולך לעשות אותו. אני הולך לעשות מלחמה. ואז ביום השני של המבצע, גבריאל נפצע קשה מאוד. הבנתי שהמצב שלו קשה, פחדתי שהוא ימות, גם בן יחיד, ריחמתי על ההורים שלו. ובגלל התפקיד שלי בצבא אני יוצא ראשון. זה התפקיד שלי, זה הבדיקה שאני עושה. אני יורה ועכשיו אחרי אנחנו נכנסים, ככה זה. נפצעתי בראש, קיבלתי הכל על הפנים. זה כאילו זה רסיסים, ובגלל את הפיצוץ הזה עף אותי על הקיר כאילו, כולם חשבו שאני מת. אז המוח שלי כבר היה, שמה הם אמרו לי? המוח שלי היה כבר בחוץ. והעיניים היו פתוחים ולא היה לי כלום נשימה, אז כולם אמרו לי שכבר, יאללה, זהו. הם ראו אותי, הם אמרו, זהו. גבריאל מת. אחרי שהוא נפצע, לא יודע, שינו אותו כנראה על הקיר, והוא ישב שם עם עיניים פתוחות ולא זז. אמרו שאין בכלל מה לפנות אותו, הוא כבר גמור. והמ"מ שלי, מפקד מחלקה, אמר, לא יהיה בסדר. פתאום הרופא נכנס, הרופא שלנו, הוא היה במילואים, בגללו עכשיו אני חי. הוא עשה לי את הטרקיוטומיה
את הנשימה חזר כבר. אז הם פינו אותי במסוק, והייתי בברשי וזהו. כשנפצעתי הייתי בבית חולים, אז דבר ראשון כל המשפחה של עמית היה אצלי בבית חולים. תמיד אמרתי שהאנשים שבאו לבקר אותי בבית חולים זה עוזר לפציעה, כאילו אתה מרגיש פחות חולה. אז יש אחד יוצא, אתה אומר יאללה, הכל הבאסה. פתאום אתה רואה עוד אחד שנכנס, עוד אחד שנכנס. אתה לא מרגיש בבית חולים, אתה מרגיש במלון. כל האנשים שאני מכיר מפה היו אצלי בבית חולים. פה זה כמו משפחה אחד גדול. זה סימן שנפצעתי ככה, כולם חשבו שאני כמעט ברגע, אני כבר בריא, אני יכול לעשות מה אתה רוצה. נו, זה לא סתם. בשבילי זה לא סתם. גם ככה חשבתי בהתחלה, ועכשיו אני בטוח 150%, כמה אתה רוצה. שבטוח שאני צריך לחזור לתפקיד שלי. אני באמת חושב ככה, שאני בשבת בבית, לפעמים שאני עושה את התפילה, אז את הקידוש, אז אני חושב על החברים שלי שמה שהם בגוש עציון, בלבן, בצפון, בדרום, שהם עושים שמירות. בשבילי, הם עושים זה כשאני עושה את השבת בשקט. אז אני חושב עם העצמאות זה מאוד חשוב למדינה, ולחשוב לזכור כל הסיפורים, כל החיילים שנפלו, שנפצעו, גם חשוב. שיש עדיין בבית חולים, יש עדיין שהחיים שלהם עכשיו ממש שונה. תודה לכל האלה שנפלו, והיה כמה. כל האלה שהיו בבית חולים איתי, אפילו יום הזה להיות בכיף ככה בשמחה, זה כבוד. אני רוצה להגיד לאנשים שיד בניידים תודה שנתנתם לי לזמן לדבר ולהגיד כמה מילים. זה מאוד חזק בשבילי וזה כבוד, כאילו לדבר מול אנשים כמוכם. אני רוצה להגיד חג עצמאות שמח לכל התושבים של יד בנימין וכל עם ישראל. להזמין לבמה את גבריאל בן נעים. אנחנו שמחים להפתיע את גבריאל ולהזמין לבמה את דוקטור אופיר אלאלוף, המשמש כרופא פנימאי בבית החולים איכילוב בתל אביב וכרופאה של קבוצת הכדורסל מכבי אלקטרה תל אביב. דוקטור אופיר גויס במבצע צוק איתן ובמהלך הקרבות נאלץ לבצע ניתוח חירום בשטח לגבריאל ובכך הציל את חייו. בנם של שלמה ונינה שבדו לחיים ארוכים וטובים, עובד כרופא פנימאי וראומטולוג בבית חולים איכילוב וכרופאה של רופאת קבוצת הכדורסל מכבי תל אביב. במבצע צוק איתן שירתתי כרופא של גדוד 13 פלוגה א' של חטיבת גולני. במהלך המבצע בסג'איה טיפלתי במספר פצועים. הקשה מביניהם היה גבריאל. שמח להיות כאן איתכם תושבי יד בנימין ושמח מאוד לעמוד לצידו של גבריאל. אני מדליק מסוע זו לכבודם של הרופאים במילואים ולשלומם של פצועי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. משפחתי, אשתי אסתל, בניי אדם וליאם וביתי אריאל היקרה ולתפארת מדינת ישראל. שלום. אני גבריאל בן נעים מצרפת, בן של רובר ונלי משפחת ברנפלד. עליתי לישראל לפני שנתיים והתגייסתי לצה"ל לחטיבת גולני.
השתתפתי בלחימה הקשה במבצע צוק איתן ונפצעתי קשה. אני עומד כאן איתכם ומבקש להגיד הגומל. ברוך אתה אדוני, הגומל לחיים טובות, שגמלני כל טוב. אני שמח ומתחגש כעולה חדש לחגוג איתכם, תושבי שיד בנימין, את היום העצמאות, ה-67 של מדינת ישראל. אני מדליק המשואה, זו לכבודם של כל החיילים הבודדים וכל העולים החדשים, לתפארת היישוב, הצבא והעם, ולתפארת מדינת ישראל. אני יוסף אולשטיין, גר ביד בנימין, לוחם בגדוד רותם בחטיבת גבעתי. מאחל לכם חג עצמאות שמח. להנפת הדגל ותפילה לשלום חיילי צה"ל, הקהל מתבקש לעמוד.
הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב: ערב טוב, קהל נכבד, חג עצמאות שמח. כשעמדנו פה ביום העצמאות בשנה הקודמת, איש לא תיאר לעצמו שאנחנו נפגוש מלחמה בשנת העצמאות הזו. היום כשאנחנו עומדים כאן ומאמינים בלב שלם שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עמנו הכל מכוון לטובה, ואנו מודים לו על כל דבר שעושה עמנו, אנחנו יודעים שהשנה הזאת הייתה שנה של גילוי אחדות מיוחד בעם ישראל, שנה של גילוי כוחות מיוחדים, תעצומות נפש אצל בחורי ישראל, אצל העורף, אצל כולם, כולם חברו יחד והרגישו נמצאים בספינה אחת מול האויבים שקמו עלינו. בימי העומר יש שני מזמורים שמלווים כל יום את ימי הספירה. אחד נקרא למנצח בנגינות מזמור שיר, השני נקרא תפילת אנא בכוח גדולת ימיניך. מי שישים לב, כשספרנו היום בערב את ספירת העומר, מי שיסתכל על המזמורים ראה שבמזמור למנצח המילה ששייכת להיום, הביטוי של היום, זה כולם. ומי שיסתכל בתפילת אנא בכוח ראה שהמילה ששייכת להיום בערב זה כבבת. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עם ישראל, אתם בבת עיני, כל הנוגע בעם ישראל כאילו נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. אבל אתם תראו ישועות בתנאי שתקיימו את התנאי השני, שאתם תהיו כולם, שנהיה ביחד. וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך. חג עצמאות שמח לגאולה שלמה. היריד של הרקטות הכבדות למרכז הארץ נמשך. כאן קודקוד, אנו יוצאים למבצע הפגיעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. העם בגבכם, בחזית לכם מחבלי החמאס והג'יהאד. סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה. עם ישראל, לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל, לא מפחד,
השם אלוקינו השם אחד. גשר צר, והעיקר לא לפחד כלל, ומלמעלה הוא שומר, צר ואויב לא יתקרב, אח לאח ויד ביד, ישראל זה עם אחד, ומלמעלה הוא עוזר, שומר שומר ישראל. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. כל העולם הוא גשר צר, והעיקר לא לפחד כלל, ומלמעלה הוא שומר, צר ואויב לא יתקרב, אח לאח ויד ביד, ישראל זה עם אחד, ומלמעלה הוא עוזר, שומר שומר ישראל. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. מועצה אזורית נחל סורג זיהתה במבצע צוק איתן שהחוסן של התושבים יהיה בחוסן של המועצה. בזכות זה המועצה נתנה לתושבים ביטחון, שידרה להם ידע והבנה ואפשרה לנו להיכנס לשגרת חירום, להפעיל את כל מערכות החינוך, להפעיל את כל המועצה בדרך הנכונה, כך שהתושבים יהיו בטוחים ויוכלו לצאת לעבודה בשלווה. מצד שני זכינו בתושבים שהאמינו במועצה, קודם כל אבל בקדוש ברוך הוא. ובזכות זה צלחנו את המלחמה הזאת בלי נפגעים ועם הרבה שגרה ושגרת חירום עם תושבים נפלאים. תודה. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקינו השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. עם ישראל לא לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. חג שמח לכל תושבי יד בנימין היקרים. המעבר בין יום הזיכרון ליום העצמאות הוא מעבר קשה. מצד אחד אנחנו זוכרים את הנופלים ואת נפגעי פעולות האיבה שבזכותם אנחנו נמצאים כאן היום, ומצד שני אנחנו חוגגים את הקמת מדינת ישראל ואת הניצחונות במלחמות שעם ישראל, בזכות החיילים שנלחמים וראינו שנפצעים וגם נהרגו, מדינת ישראל חיה וקיימת ותחזיק לעד. החוסן
של העם הוא הכוח. החוסן של תושבי יד בנימין זה העוצמה של ההמון שנמצא כאן. זאת העוצמה של היישוב הנפלא, של האנשים המיוחדים שגרים פה, של ההווי והאווירה, אווירה תורנית, אהבת לרעך כמוך, עזרה לזולת, מקרים של אנשים שעוזרים בדברים של יום ביומו שלא קיימים בשום מקום בעולם. זאת קהילה נפלאה, קהילה שאני גאה להיות ראש מועצה בה. אני מאחל לכם חג עצמאות שמח, הרבה בריאות, ושבמלחמות הבאות נמשיך תמיד להיות מאלה שמנצחים ושומרים על עם ישראל. תודה רבה. קדימה, בשבילים כל כך שונים, כל הדרך עד אליך. ניצוצות שלא קוראים לי, להשלים את החסר, להדליק עוד כוכב בשמיים.
דיווחי התנועה לשעה זו. כביש ירושלים תל אביב עמוס ממחלף הראל לכיוון שורש. מאזיננו אריק בן כנען מדווח על עומס תנועה חריג בכניסה ליישוב יד בנימין. אריק תזמן את הכניסה ליישוב בכביש 3 בחצי שעה. עד כאן הדיווח לשעה זו. מה קורה פה? זה כמה זמן יאללה יאללה, איזה יישוב זה? תוני סלפה! אז אני רוצה לדעת עכשיו איפה סבתא שלך הייתה בצבא, אבל עכשיו. בפעם החמישית אני אומר לך. סבתא שלי הייתה בגולני. סבא שלי היה בגדוד נהגי הפרדות. לא מכיר. דוד שלי היה שיקמיסט, והפודל של דודה שלי היה בעוקץ. אני כבר יכול להגיע הביתה. אני לא יודע, אני צריך לשאול נפתלי. גדוד נהגי פרדות, זה טוב? אתה עושה לי פה פקק מותק. באמת, תיסע כבר. באמת, פוטין. יא אללה. אוף, יא אללה, הפקקים האלה, יא אללה, עוף. אחי, בזמן האחרון, יא עיוני, נהיה כל כך קשה פה. קשה פה לעבוד, קשה. לא נותנים לכם לעבוד. אי אפשר לעבוד, מה נעשה? אז איפה נלקי היום? אני לא יודע, אולי נפתח בדפי זורק. תפתח, תסתכל. חלק אסקוזידו, קוראים לו אסקוזידו. תסתכל, נראה. לפי השם. מי יוצא? יאללה, פתח. פתח. אללה מזל. קופל. עוד פעם קופל. למה לא קופל? היינו אצל קופל כבר. למה לא קופל? היינו אצלו כבר פעם אחת. נפתח שוב?
עוד פעם. יאללה, על המזל, נעשה פעם נוספת. אני מדפדף על הגורל, יא מג'נון. יאללה, הנה. קובל! עוד פעם קובל! למה לא קובל? כאילו אצלו כבר הכל, לא נשאר כלום מה לנקות. וואלה, בעבודה הזאת חשוב לקפן, אחי, אתה צודק. בוקר טוב, דוברי אוטרה. איך אני אראה אותך, אני יודע אתה ואני משפחה. לאן אתה? לאן אני? להשתזף עם בייגה שוחט בפניאס. תעשה צחוק ממני. לאן אני? להוריד כיכר ביד בנימין. יד בנימין הכל מלא כיכר, לא צריך יותר. תודה, סיסה. רגע, אני בודק. לא, אני לא טועה. יש לי הזמנה לכיכר ביד בנימין. אני תכף בדק זה. הלו נפתלי, יש פה מישהו אומר הוא צריך להוריד כיכר. אתה מכיר משהו דבר כזה כיכר יד בנימין? יש על המטען חורק, אם נופל עליך אתה מיד חורק במקום, אז להכניס אותו. ידוע לי שמשפחת כהן חסר להם כיכר ליד הבית והם רוצים כיכר, אז זה בסדר, זה מאושר, תבדוק תעודת זהות, תרשום אותם ביומן, תודה. אז אני מכניס, בסדר נפתלי, כל טוב. בוא ניקח משהו אחר, אחרון ודי. אחרון ודי יחיד, זהו. אין לי כוח יותר. עבודה קשה. יאללה. פעם אחרונה ודי. פעם אחרונה ודי, אבל על המזל, על המחטוב, פעם אחרונה. מה יוצא? הנה. הרב, בנצי אלגזי. וואו, הרב אלגזי, היינו אצלו בפייט, לא היה כלום. למה לא? הכל בבית שלו, רק מוכתבים. עם מתכון למרק. איזה מרק? מרק צ'ורבה. צ'ורבה מרבנן. וואלה. כן. יאללה, אז מה נעשה אחי? טוב, אין מה לעשות. נבוק, איים, שניבוט חמלה לעזם לך. לעצור, נו מה יהיה איתך? איפה מדבקה? גם בזה מדבקה, יאללה עם השטויות שלכם. בוקר טוב, סבח אל-חיר, לאן אתם? וואלה, כל הכפות לך שאתה פה שומר. בו זה מקום מאוד מסוכן, תן אחי כיף על השמירה שלך, כל הכפות. תדע לך, אני אספר לך סיפור שהיה לי פה ביישוב הזה. אני הלכתי פעם בדונה ג', הלכתי עם כיפה גדולה, ופתאום רצתי, נפלתי. וואלה, רציתי למות. אבל וואלה, רחמים לא ידע. אז מה עשיתי? קפצו עליי, התנפלו עליי, אמרתי לעצמי, השומר ביישוב הזה זה הכי מסוכן בעולם. אז מה נעשה? חייבים להתפרנס. איפה אתם? אנחנו פה לניקיון, אנחנו מנקים. איפה חומרי ניקיון? זהו, אנחנו, אחי ואני פה, אנחנו לא מנקים עם כלי ניקיון, אנחנו עושים בלי ספונג'ה, יעני מנקים, תחשתים, כלי זהב, אייבודים. יש לי פה דאבלט, רוצה דאבלט? קח דאבלט, 820 על HD. זה קובל! אתה רוצה נקרא לו? זה הכי טוב שיש מקובל. הלו קובל, בוא לפה, יש משהו. לא, אין צורך, אל תקרא לו, אנחנו יודעים לבד, אנחנו מסתדרים לבד, נחכה לו פה בבית, זה בסדר. אין בעיה, זה בסדר. אני רואה אתם בחורים נחמדים מאוד, עוד תפתחו בגאז' בבקשה. אין בעיה, אחי. אני פותח בגאז' עכשיו. כן, אם אפשר, אם לא קשה. וואלה, יאללה, בגאז'. לא נורא. אני רק רעב, פותח בגאז'. רק רגע אחד. אחי, לא נפתח הבגאז'. אחי, לא נפתח הבגאז'. לא נפתח הבגאז'. נפתח, זה טוב. נפתח. מה? הנה, אתה רואה, זה חברי העבודה שלנו. מצוין, טוב מאוד. בונג'ה. מה זה? זה מפתח לפתוח דלתות. אני מבין, זה בסדר. ומה זה? זה לפתוח סורגים, אם יש סורגים. לא נפתח דלת. לא נפתח סורגים, אני מבין, בסדר. נו, וזה מה זה? זה להזעקה, זה לנתק את ההזעקה. זה טוב. זה טוב להזעקה. וזה מעבודה קודמת. זה מעבודה קודמת. מצלמות של בתים שהיו בבתים הקודמים. אתם עושים עבודה יסודית. מצוין, אז לאן אתם בסוף? וואלה, אחי, לאן אנחנו הולכים? לקופל. לקופל. יאללה, לקופל.
רגע, לחזור! אתם שכחתם מדבקה לפעם הבאה! אבל היי לא גנבו מאיתנו את החוש החומר שלנו, את האהבת לארץ ישראל ובאמונת בהשם. חג העצמאות שמח! אני סמואל טובול, לוחם בחטיבת הצנחנים, סמ"ר מחלקה בגדוד 890, גאה להיות תושב יד בנימין. בשירת ההמנון ואני מאמין, הקהל מתבקש לעמוד. חג שמח.
מתבקש לשבת. לפני מופע הזיקוקים המרהיב, אנחנו מבקשים להודות לשותפים לטקס. תודה לרב היישוב, הרב יגאל עדיה. תודה לראש המועצה, מר אלי אסקוזידו, ולכל עובדי המועצה. תודה לגבריאל בן נעים ולדוקטור אופיר אלאלוף. תודה לשי רייכנר וגברת יעל גולדהגן ולכל עובדי המתנ"ס. תודה לנפתלי שושן וצוות הביטחון. תודה לחגי שררה על עריכת הסרטים. תודה לאבינתן פרידלנדר ואורי בירנבום, ולשבטים ציון והרועה בבני עקיבא על המיומנה. תודה לאביה גרינברג על הפלייבק לאני מאמין. תודה לגננות רחל נזרי ומרב צברי וצוותי הגנים. תודה למקהלת פרחי ברויר בניצוחו של הזמר רועי ידיד. תודה לחבורת הזמר נחל סורק בניצוחו של תומר בר גיל. תודה לחיילת הילה בבי על הנפת הדגל. תודה רבה לכל השותפים בהפקת הערב הנפלא ולאלו שנתנו חלק במשחק ובשירה ולבני זוגם ששחררו את ידם. תודה רבה לכם תושבי היישוב, חג עצמאות שמח.